שלום, קוראים לי ירון בן מנשה, אני לקוח של מרכז המרצים, הייתי כבר בשלוש הרצאות שדליה המליצה לי ללכת. הרצאה אחת של דורון הראל על טיפוס הרים, חבל על הזמן, מה זה טיפוס הרים, זה כמו בחיים, מי שקרא את זן באמנות החזקת האופנוע, איך לטפס על הרים, אז זה בערך העניין. הרצאה נוספת שהייתי זה של שלומי אלגוזי, הליצן, מרגש, מצחיק, לא נורמלי. וההרצאה האחרונה שיש לי גם באוטו, שקניתי גם את הדיסק, זו הרצאה של יוסי שלו, חיים ללא כעס. תתפלאו, אפשרי, הורדתי את רמות הכעס הרגיל, אני בן אדם רגיל, אני לא בן אדם כעסן במיוחד, אבל לכל אחד מאיתנו יש מה שיש לנו. הקשבתי להרצאה, ישבתי, נהניתי ולקחתי המון דברים לחיים, ואני גם שומע את זה באוטו מדי פעם. מאוד ממליץ, איזה שירות, איזה יחס ואיזה מקצועיות. אז קדימה.